זה כמו להישאר כמו משה, תקוע על הר נבו. אתה רואה את ארץ ישראל, יודע שהיא כבר במרחק נגיעה, ועדיין אין לך את זה, אין גישה. ובעולם שלנו, של בינה מלאכותית, אתה חושב שזה עוד לא פה, שעוד אין לך אפשרות לקצר תהליכים במחקר. על מה אני מדבר? על שקלוטים של רעיונות עומק, על עיבוד לטקסט של פודקאסטים לצורך ניתוח איכותני, גם של רעיונות וחומרים שהופיעו ביוטיוב, למשל. כן, זה אחד הדברים שהכי מתסכל אותנו, החוקרים שעורכים רעיונות או משתמשים בקבצי שמע בתור נתונים למחקר שלנו. ומדוע אני אומר שאנחנו תקועים כמו שמשה נתקע בהר נבו ולא יכול לבוא אל הארץ המובטחת? כי לגוגל יש אפליקציה שמקשיבה לקובץ השמע והיא כותבת את הדברים שהיא שומעת. גם בוורד 365 החדש יש אפשרות להקשיב ולשמוע, והוורד אפילו כותב מה שהוא שומע. אפילו המלצתי על האפליקציות הללו לחברים שלי שהתנסו בהם והתנו משוב, והם חוזרים קצת מתוסכלים, האמת. כי אם אתה מדבר קצת מהר מדי, בום, האפליקציה לא מבינה אותך. אתה קצת לא ברור. והן אפילו ממציאות לך טקסט לא רלוונטי. נכון, האפליקציות המוכרות עדיין אינן מדויקות, והשקלוט, ובכן, השקלוט האוטומטי עדיין לא מאוד שימושי. נכון, זה כמעט שם, אבל זה עדיין להרגיש כמו משה שתקוע על הר נבו. או שזה היה כמו משה שתקוע על הר נבו, כי משה, גרסת הבינה המלאכותית, כבר חצה את הירדן. זהו, יש כלי מדויק למדי לשקלוט קובצי קול. לדברי המתכנתים של Speechmatics, היא פי חמישה יותר מדויקת מגוגל ומיקרוסופט. עד רבה, אתה לא צריך לשבת את כל השעה שערכת את הרעיון למול המחשב, כדי שהוא ישקלט עבורך את הקובץ. לא, אתה מעלה את הקובץ אל האתר, ובתוך... תנו לי רגע לבדוק. ובכן, לאחר כרבע שעה קיבלתי חמישה קבצים משוקלטים, כל אחד באורך של שעה. לאחר פחות משעתיים, היו לי כבר 22 קבצים ערוכים לניתוח. הם היו בגרסת קול, קיבלתי אותם קובץ טקסט. בפחות משעתיים, היו לפניי 19.5 שעות משוקלטות כקובצי טקסט, שאותם הבאתי אל התוכנה לניתוח איכותני שאיתה אני עובד, Atlas TI. וזה מדהים. Speechmatics שינתה מקצה לקצה את היכולת שלנו להתמודד עם מחקרי רעיונות וניתוח פודקאסטים, ובעצם כל מוקלט. כמו בעבר, גם הפעם הרצתי את הבדיקה בחוסר אמונה קל. חשדתי בגולם, אך בדיעבד לשווא. העליתי קובץ, תוך דקות האתר הודיע מוכן. הורדתי את קובץ הטקסט מן האתר והקשבתי לקובץ השמע במחשב במקביל לקריאה של מה שהוא כתב בסתר כדי לוודא את חוט השקלוט. והלסת נשמתה לי. ניר, קיט, זה היה עם אפס טעויות, כמעט אפס, זה לא יומן. בחינם אתם תקבלו 4 שעות שקלוט בחודש, אבל בגרסה החינמית האתר לא כל כך תפקד לי, האמת. הוא נתן לי שעה וקצת... ודי נתקע. אבל איך שהכנסתי כרטיס אשראי 3 דקות אחרי... העלות היא $1.50 לשעת רעיון. אבל בום, 3 דקות אחרי, המערכת רצה על הקבצים שלי. מחקתי מעט לסטייה את הקבצים הישנים, מלאי הטעויות שבניתי עם המשקלט של גוגל, הירוק הנחמד, ועברתי לעבוד עם Speechmatics, תוכנת תרגום ושקלוט, המבוססת על בינה מלאכותית. היא מקשיבה, מתקנת את הטקסט, תוך כדי הנגינה, הקשבה, ומפיקה קובץ כמעט נקי מטעויות. וכמה עלה לי התענוג בהשוואה לדרך העבודה הרגילה? אז הרגילה זה ככה. כל שעה של רעיון מצריכה ממני לשלם כ5 שעות עבודת סטודנט עבור שקלוט. Give and take בין 150 ל-200 שקל עבור כל שעת רעיון. ב-Speechmatics, $1.50. תעשו אתם את החשבון. כמה זה? 5%? קבלו הנחה. 10% מעלות של עבודה ידנית? לא שווה להתנסות. ואגב, איכות העבודה הידנית, 200 שקל, לא טובה יותר מן הקובץ שמפיקה הבינה המלאכותית של Speechmatics. אז אין ספק מה נכון לחוקרים ולחוקרות לעשות. אם אתם חוקרי קובצי קול של דיבור אנושי, Speechmatics היא הכלי עבורכם. מה? אתם מראיינים בעברית? אוף, שיט, איזה פדיחה. Speechmatics עוד לא. אבל 48 שפות היא מבינה כרגע, ועוד ועוד תצטרפנה בהמשך. תעקבו, עברית היא עניין של זמן. ואגב, אם אתם צריכים שירותי תרגום סימולטני,
ספיצ'מטיקס תעשה לכם טובה גם בנושא הזה. תיכנסו לאתר ותראו איך זה מתבצע. ואגב, עוד לא לקחתי נשימה מסיום הכתיבה על ספיצ'מטיקס, והנה נכנסה לאינבוקס שלי עוד תוכנה שמשקלטת קובצי קול, כלומר רעיונות עומק ופודקאסטים, וגם כן, גם דיבור בזמן אמת. נכון, בשלב הזה רק אנשים שמבינים קצת בתכנות יכולים להתגבר על הכלי הזה, נובה של דיפ גרם, אבל המסר הוא זה. מדי יום ביומו יפותחו פה עוד ועוד כלים המבוססים על בינה מלאכותית, כלים שישנו לחלוטין את אופנויות העבודה שלנו במחקר ובהוראה, כמו גם את עלויות העבודה שלנו. ואם לא תהיו שם, כנראה שלא תהיו שם, אתם תיתקעו על הארנבו ואף אחד לא ידע שהגעתם עד אליו. תצעקו ואנחנו נהיה עסוקים במחקר או במחאה או בשביתה, תלוי מה הבינה המשותפת שלנו, האנושית. תחליט השבוע. אז אתם רוצים להתקדם אל ארץ הקודש של המחקר החכם? תתחילו להתקדם ולבחון אפליקציות של בינה מלאכותית. ואם כבר התקדמתם, אנא, בחיית, שתפו אותנו, ספרו לנו מה ההתנסות שלכם, איזה כלי עובד עבורכם. תזכרו מה שאמרו בצבא, מי שאוכל לבד, מת לבד. עד לכלי הבא, אני פרופסור גד יאיר.